היה לכל מה שבן אדם צריך כדי להיות מאושר. אז איך בעצם הכל השתבש? הרופאים קראו לזה התקף חרדה. אני קראתי לזה התגלות. פוביה הקטנה שלי הובילה אותי לאידיליה. אני לא יכול לצאת מהבית. אין לי בעיה עם זה. אבל הבית החליט למכור את הנכס. אתה צריך לפנות את הדירה. אני לא יוצא מהדירה הזאת. When you've been alone for too long, nothing feels real anymore. I want you to admit you don't exist. You're lonely, baby. Do it! אני לא יכול לעזוב את הדירה הזאת. למה אתה עושה לי את זה? תצא החוצה. Can be only one, Grumps. תעצום עיניים ותנשום עמוק. אנחנו יוצאים לטייל.